אני נמצא פה בהערכת מצב עם שר הביטחון יואב גלנט, עם הרמטכ"ל הרצי הלוי. אנחנו פועלים יחד כאגרוף מחץ, גיבוי לצבא ההגנה לישראל, ללוחמים שלנו, למפקדים שלנו. ואני מבקש, אזרחי ישראל, שתדעו דבר נוסף. אנחנו מקבלים את ההחלטות כאן ובקבינט לניהול המלחמה פה אחד. אנחנו עושים את זה באחריות רבה, אנחנו עושים את זה גם בחרדת קודש. אנחנו נלחמים יחד ואנחנו ננצח. האחרונים בביקורים ובסיורים ברחבי הארץ ופוגש את חיילי צה"ל בצפון, בדרום, ביבשה, באוויר, בים. אני פוגש אנשי מילואים ואנשי סדיר. כל הלוחמים האלה נחושים מאוד לבצע את המשימות. הם עושים תהליך הכנה יסודי וממושך. הם ערוכים למשימות שלהם, ואני מציין במיוחד את המפקדים, מהקצינים הצעירים ועד הרמטכ"ל, שמבצעים עבודה מצוינת במהלך המלחמה וערוכים על מנת להמשיך אותה. אני מברך על הקמתו של קבינט המלחמה. אני חושב שזו ברכה למדינת ישראל, לעם בישראל. זה מסר של אחדות גם לכולנו כאן בארץ וגם אל מול האויבים שלנו.